איך אנשים הולכים לישון? אני. אוקיי, המפלצת לא תתפוס אותי. אפשר לישון ברוגע, בשלווה, בלי שהם תתפוס אותי. אלא אם כן הם מאחוריי. אוקיי, יום זבל כמו תמיד. בוא נלך לישון כבר. יאללה, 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 היי, היי. שלכם אומרת לכם לישון. לך לישון, ילד! לך לישון! אני הולך לישון כאילו אני חי. 2023 הולכים לישון. היי ילד שאתה מכור לטיקטוק משום מה, לך לישון! אוקיי אמא. היא לא רעה ואני משחק והיא תפסה אותי על חם